כי שמנו נעקרב וכל דין אלוהינו הכל תנו זהומים ותנו כבוד לתורה וזאת התורה אשר שמו שלפני בני ישראל על יד אדוני ויד משה על יד אדוני ויד משה תורת אמת נתן לנו תורת אמת נתן לנו תורת אמת נתן לנו חזק וברוך עונה כהן עונה דלוי כמרון הכהן יקרא בתורה בכבוד וירא בלק ברוך השם ברוך השם ברוך השם ברוך השם ברוך השם השם החכבנו מכל לעמים ונתננו לתורתו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אמן. וירא בלק בן ציפורת כל אשר עשה ישראל לאמורי. ויגור מואב מפני העם מאוד כי רבו ויחוץ מואב מפני בני ישראל. ויאמר מואב אל זקני מדיין אתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו כלחור חשור את ירק השדה ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא שמות אמן לוי יעמוד השם הטוב ניסים בן יעקב הלוי שקרא עוד עשה כבר שם הטוב יוסף חיים בן עמרם הכהן ומשפחתו יכול אשר לא יזכה אותו לחופתו. אמן. בריאות, בריחות דרי, פרנסה טובה ואישה טובה. אמן. רצון ונאמר אמן. מי שבר עוד נצא לקרוב וברך, אם אותן נוסע גם לברך. ניב. ניב. אבא. אבא. בת מסעודה. בת מסעודה, אני רצון ונאמר אמן חזק וברוך לוי בכבוד. וישלח מלאכים. וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור פתור אשר על הנהר ארץ בנעמו לקרוא לו למור הנה עם יצא ממצרים הנה חיסה את עין הארץ והוא יושב ממולי ועתה לך נער לי את העם הזה כי עצום הוא ממני אולי אוכל נקה בו מה גרשנו מן הארץ כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר וילכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם השם נתנן תורתו תורתו וחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני אמן חזק וברוך של אישי עמוד השם הטוב משה בן יוסף, שברוך הוא יוסף, כבר שם הטוב יעקב, ונשיחו, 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 בריאות, אריכות ימים, ובריאות איתנה, הנחת מהילדים הנכדים, וכן יהיה רצון מנומר, של אישי בכבוד, ויומר עליהם. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך. ברוך אתה אדוני אלוהינו העולם אשר בעמנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני אלוהינו. אמן. אמן.
ויאמר עליהם אלינו פה הלילה ואשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אליי וישבו שרי מואב עם בלעם ויבוא אלוהים אל בלעם ויאמר מי הנשים האלה עמך ויאמר בלעם אל האלוהים בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי הנה העם יוצא ממצרים ויחס את עין הארץ עתה לך כמה להיות אולי אוכל לילחם בו מגרשתי ויאמר אלוהים אל בלעם לא תלך עמהם לא תאור את העם כי ברוך הוא ברוך אתה אדוני אלוהינו מהעולם אשר בעמדנו נתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן חזק וברוך מישה קדיש חצי קדיש יתגדל ויתקדש שמי רבה אמן דרלמד ידירה כרותב ימיר מחרותב יסמח וכנה וגרד אמן לך יכול ובין יכול ובין יכול בית ישראל בא גלו וזמח קריב ויברוח אמן אמן לילה מכל ביחד השארת את שפירת המנחותה דם ירמלמן ואימרו אמן